אז איפה אנחנו ישנים? כמה שילמתם על המיטה? 200 נראה לי. 200 דולר, יש לי דירה קלאסה בשבילכם. יאללה. אני אביא אתכם בקלאסה. פה דיוקה, איזה מיטה שאתה רוצה. זה הקלאסה כאילו. כן. מדהים, בסדר. כרטיס למקווה 50 דולר? לא, לכל התקופה נשמה. אני מגיע לאומן, אני זורק את המזוודות, ואני בא אליו ובוכה, בוכה, בוכה. כאילו, יש מישהו שמקבל אותך. ככה, אתה רק תבוא. שתנגו לכם, שבת היום. אני חושב, ההבנה שלי מה אני עושה באומן, זה שהי צריך להגיע למקום בשביל להבין שאני יותר לא אהיה. מה אתה מרגיש לכם שלך עובד? לא מרגיש. שלם שלך עובד? לא מרגיש. שלם שלך עובד? לא מרגיש. אבל אתה מרגיש טוב. אתה לא מרגיש, אתה מרגיש. אז ככה אתה מרגיש? כמו לב שעובד? חג שמח, שמעיה.